שלום לכם, שמי דוקטור עומר הירש ואני כירופרקט. ברוכים הבאים ל-Life in Balance, מרפאה אותה אני מנהל. ב-Life in Balance אנחנו מנסים לעזור לכם להחזיר את החיים לאיזון ואת האיזון לחיים. אנחנו עושים את זה בשלושה אופנים. החלק הראשון הוא הפן הנוירולוגי. אנחנו רוצים לוודא שיש איזון מלא בין החלק הימני של המוח שלכם לחלק השמאלי, קדימה, אחורה, וכמובן בין המוח ובין הגוף. אנחנו רוצים לוודא שהתקשורת ביניהם מאוזנת ותקינה, כי כשכל הדברים האלה קורים ביחד, זה אומר שכל היכולות של הגוף שלכם יכולות לבוא לידי ביטוי. היכולת שלכם להחלים ממחלה, להחלים מפציעה, להתמודד עם איזשהו משבר אישי וכו' וכו'. הפן השני הוא הפן הביומכני. אנחנו יצורים שחיים בסביבת כוח משיכה של כדור הארץ, ולכן המערכות ששייכות לאותו פן ביומכני, שרירים, שלד, גידים, רצועות וכו', פועלות כל הזמן ויש להם תפקיד מכריע בבריאות של מערכת העצבים שלנו. כמובן שיש גם חלק חשוב בזה בכל מה שקשור לפגיעות, פציעות, כאבים וכו', וזה חלק חשוב מאוד מהטיפול הכירופקטי וחלק חשוב מאוד מהסיבה שבגלל הטיפול הכירופקטי יכול לעזור לכם. החלק השלישי הוא החלק הביוכימי. תזונה, תוספי תזונה, אבל גם היכולת שלנו להתמודד עם מצבי לחץ וסטרס וכו', כי אלו משפיעים על הדרך שבה המערכת ההורמונלית שלנו מתפקדת, שכמובן קשור מיידית לתפקוד של מערכת העיכול, ליכולת שלנו לעכל חומרים, להשתמש בהם וכו'. אם אנחנו מצליחים לקחת את שלושת האופנים האלה וביחד להביא את שלושתם לאיזון, הגוף שלכם, הנפש שלכם, החיים שלכם, יחזרו גם הם לאיזון. ככל המשתמע מכך. מה קורה כשזה לא קורה? פשוט מאוד. כואב לכם, אתם עייפים, אתם חולים יותר, אתם עצבניים יותר וכו', אבל גם יכולים להיות דברים מורכבים יותר, כמו הפרעות קשב, כמו דיסלקציה וליקויי למידה, כמו אוטיזם, כמו פרקינסון, כמו אלצהיימר, כמו הפרעות בשיווי משקל, ועוד ועוד. אני מזמין לכם לקחת את החיים שלכם בידיים, לעזור לעצמכם, להחזיר אותם לאיזון. אתם מוזמנים כמובן להיכנס לאתר שלי, lifeandbalance.co.il, למצוא אותי בפייסבוק, facebook.com/lib.dr.hirsch, וכמובן להגיע למרפאה, לקבוע תור, להגיע לייעוץ, מספר הטלפון מופיע על המסך, נשמח לראות אתכם ונתראה בקרוב, שימרו על החיים באיזון ואיזון בחיים.